טוב, אז אנחנו בשדה תעופה בטרוויזו, ונציה. אחותי מאחרת בשעה וחצי, בשעתיים בעצם, אבל הטיסה שלנו איחרה גם בשעה, אז ככה שאנחנו מחכים רק שעה, ואין אף אחד בשדה, אף בן אדם. כולם הלכו הביתה. כבר אי אפשר להיכנס מבחוץ לשדה, ובינתיים אפשר לצאת מבפנים, ברוך השם, וסגרו לנו את האורות, ואנחנו מחכים. מה זה? יש פה מישהו. יש פה בן אדם אחד חוץ מאיתנו. טוב, בוא נראה מתי היא תגיע. לא נורמלי. מה הוא נכנס לרחובות האלו? האוטו הענק הזה. לא. לא? שם משהו יפה, אבל... איפה אנחנו? אודינה. Friuli, Venezia. Oh, no, non Italian, friulani. הלו. טוב, מה נשמע? כחול צהוב. רבע בערב, כן, אבל יש אור פה. איך המזג אוויר? קר. קר, אבל לא קפוא. כן, קריר כזה, אבל לא קפוא. יופי, מבלים? זה כיף? כן, כאילו היינו עד עכשיו בדירה של אחותה עם הילדים וזה, והיא קנתה השבוע אוטו, אז לקחנו היום את האוטו כזה אחרי צהריים ויצאנו, נסענו צפונה איזה שעה נסיעה, והלכתי לחנות של ציפורים. כמה פרסים, כן. הנה, אני מצלמת פה. באיטליה. חבר'ה רציניים. כן. ממש. בואי, אני אצלם אותך. לא, לא, לא. נו? לא, לא רוצה. תעמדי פה באמצע, לא. שני העצים. קושקוש!
נטורליסטיקו. וואו. לאן נטורליסטיקו? תראי, יש פה איזה צמח כזה. זה היה כל הנטורליסטיקו? איזה יופי. איזה צבע כזה. היי, מה זה היה? דג? לא יודע, אבל את רואה את הצמח מים הזה? כן. כמו איזה קריסמס טרי מתחת למים. צבע גם פה, חול כזה. כן, זה היה אחד הדברים שאהבתי בתמונות. מה זה הצבע הזה? כן, וואו. איזה יופי. תראו איזה צבע רואים מדהים. שם. גרי. וואו, איזה צבע. איפה הצבע הזה? בוא נעבור בגשר שם. אפשר ללכת אליו? לא יודע אם אפשר. אני חושבת שאולי אפשר מסביב, להגיע לנסוע. בצד שני, כן. כן. טוב, בוא קצת נלך לשם, נראה מה קורה שם. וואו, איזה... יואו, תבוא לכאן, תראה, יואו, איזה צבע. איזה צבע. אני לא יודעת אם רואים. וואו. כאילו זה כחול טורקיז. וואו. אתה חייב לראות את זה. תראה כאן. תראה איזה מים. יואו, איפה הצבע הזה? אני לא יודעת. איזה יופי. איזה צלילות. בטח יש פה פורלים, מותר לדוג? וואו, איזה יופי. זה אתר יונסקו. איזה יפה. משהו. איי. איזה טבע, אה? אולי נעשה תמונה פה. בטח. כן, צריך למצוא איזה... כאן, הנה, כאן נגיד, רואים את הצבע. שרואים את השלג. תפני אליי. אני לא יכולה עם הצבע הזה. נראה לי זה גם עדן לצלמים. כן. מעניין ממה זה מקבל את הצבע הזה. בגלל זה נמצא ביונסקו. ומה, איך זה נקרא? אתר יונסקו. יונסקו? כן, זה כזה של יונסקו או יונסקו. איך? יונסקו. יונסקו. כן, שזה של שמורות טבע, של מקומות מדהימים בעולם. מה זה? אוי, כמעט נפלתי. פתאום כזה. פתאום כאלה פרחים. זה הכל כאן בקבוצות כאלו. פתאום יש קבוצה של זה, קבוצה של זה. נפל איזה עץ. פתחו אותו מהצדדים. בשביל שיהיה אפשר לעבור.
שטריץ. ומישהו אכל את העץ. פה הרבה עצים כאילו שמתו כזה, רקובים. כן. איזה יפה זה הספגנום הזה על העצים. משהו. ממש כאילו הוסיפו צבע מאכל למים. נכון. נכון. שם השלג בערים. דולומיטים. פטריה. הנה. יש פטריות. אז. פורצ'יני. הארצות האלה. ממש כמו איזה עץ מתחת למים. כמו פיין טרי כזה. אוי, משהו. טוב, נלך לשתות שם. הנה! כמו שראינו בגן חיות. נכון. יואו! זה שעשה קלק קלק קלק. כמו שעון. וואו. איזה יפה הוא. מדהים. טוב, נשתה קצת מים לא יודע אם מותר. נשאר. אני עושה לאבא שלך סרטון ארוך כמו שהוא אוהב. רואים את זה. טוב, מספיק. העצים מתעוררים, זה כבר פורח. הנה, בית כזה קטן, חמוד. הנה, יש שם עצים לתנור. כאן יש גינה קטנה חמודה. פרסקים. או אני לא יודעת מה, דובדבנים. והנוף. חבלז. ואפשר לעלות להרים. הנה, יש שם חיות או משהו. היית רוצה לגור כאן? מה מצאתי? יש לנו בבית כזה בעציץ. הנה, יש פה בטבע מלא. הנה הם. חמודים. הנה, יש פה דייג. איפה? יש דייגים. איפה אתה רואה? וואו. ואז. אולי נצטרף. כן? הנה. אם הייתי יודע, הייתי מביא לפה את החכה הקטנה. הנה, פולצ'ניגו. תראה. זה העיירה שאנחנו נלך לראות עכשיו. יואו. איזה דבר. אפשר לבוא ולדוג פה. כן. היינו שם. בר טרטוריה. אולי זה עובד. היי, יש פה משהו של הצפרדעים נראה לי. טוב, בוא נעלה על הגשר הזה, נראה מה רואים. גשר הצפרדעים. זה הגשר הצפרדעים המפורסם.
כאן צלולים. בא לך לשתות קצת. איזה שקט. ממש. שומעים את הדרון. נכון. טוב, כאן אפשר לעשות חתונה אם מישהו מעוניין. לעשות פה עולם אירועים. איזה יופי הפרן הזה, שגדל מתחת למים. כן. אוי, תראה, פרחים צ'יקולים. מה זה? זה סילטן כזה או משהו? זה מה שהיה שם, הקבוצה הזאת. ועכשיו, תראו את הבית הזה. איזה יופי. נראה אותו עכשיו מצד שני. אולי אני יכול לרדת. אני אראה לך איפה אני רוצה לרדת. שם את לא יכול. למה? אני כן יכולה. אני יכולה מכאן. בוא לכאן. אור, בוא לכאן. לא בא. טוב, לא צריך. עכשיו אני רוצה פשוט להראות לכם את הבית הזה. רגע, אולי נצליח לעבור גם כאן. אולי לא. תכף נראה. לא כדאי. אני לא יודעת אם כדאי. בוא נראה. לא, יש פה מלא מים. לא כדאי. סתם אני ארטב. וואו, אני רוצה לעשות תמונה של זה. מה מצאת? תהנה. באמצע הכפר בערים של איטליה מצאנו תאנה. איזה מקום.
לחיות ככה. הכל ישן כזה, אה? ותיק, עתיק. ממש. זה כמו שיש לנו. יכול להיות. דומה, הוא קטן. איזה מתוק. טוב לטראריום. תראה. טוב לטראריום. תראה איזה פריחה, הנה יש פה אירוסים. וזה, לא יודעת מה. ושם עוד אירוסים. בוא נראה מה עוד יש. וואו. וואו. תעמוד לידו. זה עץ, אה? וואו. יאללה. מה יש כאן? כנסייה? מי? אתה רואה את הצהובים? מה זה, אבל זה טבעי? כן. טוליפים. יואו, איזה יופי. אתה רוצה לגור שם עם הגג הזה? לא. קר? כן. בדקת על הפיצריה? לא. למה? מה זה הנורא? הפאוץ'. אוקיי, גרץ.
לצלם. אולי שם עם המים זה יהיה יפה. אולי לא. איזה גלידה אתה אוכל? פיסטוק. שמאלה, רציתי ללכת לראות מה יש. הרחובות הקטנים. איך וואו. הפיסטוק? מה זה טעימה? כן. כמו בגולדה? איזה גולדה. לא יודעים לעשות בגולדה את הדבר הזה. טוב, אין פה משהו מעניין נראה לי. הנה כאלה, כמו בוונציה. כאן תצלם את הגלידה שלך. כאן, ככה, איך? ככה. פולצ'ניגו קוראים לכפר הזה. כפר קטנצ'יק ליד הערים. יש כאן נחל נחמד שרץ דרך הכפר הזה. שקט ונעים. אוהב? קצת כמו בוונציה. רק הרבה יותר טבע. אוי. סבטה, הגלידות פה לא נמסות. שב, נו. מקור הזה. שב ותאכל, אני רוצה הנה לצלם. הנה קונה. רוצה לצלם אותך אוכל גלידה עם מנוף. צלם אותך פה. שב, נו, תנוח קצת. בוא נהנה. הנה קונה. בוא נהנה קצת, בלי הצילומים. הנה קונה. תראה איזה כיף, תהנה קצת. יושבים כאן, אוכלים גלידה. אוי. wish you were here, מה שנקרא. תביא קצת. תטעמי את השקדים עם הקרמל. מרינה. נחמד כאן. לא, אבל יש להם אויסטרים. רואים כאן גם את האויסטרים או לא? בובול בובול בובול